מצאנו לנו מקום להיות בו בליל הסתר, יחד עם עוד משפחות. ברגע שאנחנו בחבורה אחת, אסור להתערבב עם חבורה שנייה. כל חבורה אוכלת יחד את כל ליל הסדר ולא מתערבבת מחבורה אחת לחבורה שנייה. ליל הסדר דומה לליל הסדר בימינו, לפחות בהתחלה. קדש, רוחץ, כרפס, יחץ, מגיד, ומספרים בסיפורי יציאת מצרים. אבל מעבר לסיפורי יציאת מצרים, אנחנו עכשיו נמצאים בגאולה, ואנחנו מספרים על זה שאנחנו סוף סוף נמצאים בירושלים. יש לנו את בית המקדש, וכאן עלינו לרגל, וכאן אנחנו חוגגים את ליל הסדר. איזה שמחה, איזו רוממות רוח. לא רק שיצאנו ממצרים, לא רק שאנחנו לא נמצאים במרור, אנחנו כבר נמצאים בגאולה השלמה. בשיא השיאים של ליל הסדר, אכילת קורבן הפסח. והילד שואל את מה נשתנה, והוא אומר, למה בכל הלילות אנחנו אוכלים בשר צלי, שלוק ומבושל? אמא, אני מעדיף קציצות. אמא, אני מעדיף בשר צלי בתנור. אמא, אני מעדיף אותו עם רוטב. והאמא אומרת לו, הלילה הזה כולו צלי. גם קורבן הפסח וגם את קורבן החגיגה, כדי שיהיה לנו הרבה אוכל בסעודה, אנחנו אוכלים אותו צלי. לא אוכלים ביצה. הביצה מסמלת קצת אבלות, זכר לקורבן החגיגה. השנה הכל בגדלות. אוכלים את קורבן הפסח מסובים. ובסוף ליל הסדר, כולם עולים לחצרות ירושלים. עולים אל הגגות. גם אנחנו, אולי אם אין לנו את בית המקדש, אנחנו יכולים יחד לצאת אל המרפסות, לצאת אל הגינות, ויחד לשיר את ההלל, לשיר כולנו יחד לשנה הבאה בירושלים הבנויה. אנחנו כבר יכולים לראות את בית המקדש, ובעזרת השם, כאשר זכינו לסדר אותו, ללמוד על ליל הסדר, כן נזכה בעזרת השם כבר השנה לעשותו בחצרות בית השם בירושלים הבנויה, במהרה בימינו, אמן ואמן. שנה טובה ממני, צוות המדרשה ליד המקדש, שנה טובה, כל המסע.